יניב, תמיד הרגשתי שאתה מסתיר משהו, והיום גיליתי מה זה. מה? אנחנו קרובי משפחה. מה? סבא רבא שלך הוא בן דוד של אח של סבא של גיס שלי. תן חיבוק לדוד יונה. יונה זאת בטח טעות. יש לי תוכניות בשבילנו. בשבת נצא לטיול בטבע ונאסוף זבל. נעשה ממנו זיר לראש. איפה לך שלחת? כתוב, כתוב. מה אתה עושה בערב? יש לי רעיון. אתה ואני צופים בכדורגל ומפצחים קילו כופתאות קולורבי. כופתאות? זה לא הולך טוב עם ריאל מדריד. ריאל? אלי צור אין חרוד נגד עירוניות ותא. ליגה ד' שוליתי! נתראה בעיריף ותבוא רעיב!